הזיתים האלה שיש פה, עצי הזית ורמת החול, פה בעצם אני גרתי. הצנרת, יש בעיות כל הזמן עם הביוב. כל הזמן סתימות, כל הזמן זה. כ-50% מההכנסה הכללית שלנו בתוך הבית אנחנו נותנים לשכר הדירה. יש לי בעיה, אני לא מוצא את אפשרויות הדיור המספקות. מכאן פוניתי על ידי מינהל מקרקעי ישראל, וכמותי היו המון. ולדעת אתם הכי קטנה פה, הכל יקרוס. בדצמבר 2008 כל הבניין נקנה על ידי יזם חיצוני. בגלל המקום, את מבינה, הגישה קשה, אז כל דבר קשה. אני רוצה בסופו של דבר להישאר ולפתח את אותו מקום שגדלתי בו. במהלך העשור האחרון אנחנו עדים למצוקת דיור המתגברת בקרב קבוצות רחבות מאוד בחברה הישראלית. המעורבות של המדינה בשוק הדיור היא הולכת ומצטמצמת. על הרקע הזה קמה הקואליציה לקידום דיור בהישג יד, שמאוגדת בתוכה גופים אקדמיים, מקצועיים וחברתיים, שמתמחים בתחומים של משפט וכלכלה ותכנון. תושבים פלסטינים ביפו סובלים מזה הרבה שנים במצוקת דיור שהולכת ומחריפה עם עליית ערכי הנכסים בעיר כתוצאה מג'נטריפיקציה מסיבית מאוד. המנהל בעצם כיום משווק את כל הקרקעות שיש לו לכל המרבה במחיר, כאשר הדיירים היפואים המקומיים אין להם את האפשרות להתמודד עם קרישי הנדלן ועם המחירים בשוק החופשי. יש מספר אפשרויות לקידום של דיור בר השגה בעיר. דוגמה אחת זה שטח גדול בבעלות ציבורית, כמו שטח הזה, כמו שוק האתרוג. המגרש כאן מציע עוד 40 יחידות דיור שאפשר לממש אותן לטובת הקהילה המקומית. ואנחנו פועלים להביא לכאן תורמים מחול או קרנות על מנת לשריין את ה-40 יחידות דיור האלה לפרויקט בר השגה. כדי להפוך את המחירים, מחירים אפשריים לתושבים פלסטינים ממעמד בינוני ובינוני נמוך. לעיר יש כבר מזמן, ויותר מחמש שנים, כבר יש תוכניות לעיבוי בינוי ופינוי בינוי. רק שזה בפועל יש אותם, אבל זה לא יושם, ולפי דעתי בקצב הזה גם לא יושם אף פעם. מה שאנחנו רוצים לעשות זה לקחת אחד הבתים, בעצם להרוס ולבנות מחדש. המטרה שלנו היא להוזיל את מחירי הדיור בעיר, באופן משמעותי ולפתח דיור בר הישג לכל תושבי העיר. להראות לתושבים שניתן לבצע שינוי בעיר ואפשר לעשות מהעיר הזה משהו הרבה יותר יפה, הרבה יותר איכותי. שכונת יפו ג' היא שכונת שיקום. הסיפור של המקום הזה זה ארבעת הבניינים האלה, שכנגדם הוצאו צווים המגדירים את הבניינים האלה כבניינים מסוכנים. והעירייה שלחה במכתב שתוך שלושה חודשים אנחנו נעמד למשפט אם אנחנו נתקן. מי יתקן? איפה יתקן? פה ישנם פה, למשל בבניין הזה אצלי, ישנם פה שלושה נכים ואחד עיוור. אחד המודלים זה מודל של פנייה אל השוק, מודל שכל הצדדים יוצאים בו נזכרים. שיזם פרטי צריך להיות מוכן לבוא ולעשות פה את החיזוק, ומה שהוא מקבל בתמורה זה לבנות פה שתי קומות שמיועדות לדיור של סטודנטים של המכללה האקדמית תל אביב. הסטודנטים יקבלו פה דיור בר השגה, דיור זול. הדיירים זוכים להתחדשות עירונית של השכונה שלהם, וגם ייפטר בעצם הבעיה של הבניינים המסוכנים. אנחנו גרנו מאז שעברנו פה מ-1981. ואנחנו גרים פה בתור דיירים מוגנים. ב-1996 התקבלה החלטה על ידי מנהל מקרקעי ישראל להיפרד מהנכסים האלו בדרכים של מכרזי מכירה, כאשר על פי החלטת המנהל, לדייר אמורה להיות זכות קדימה ברכישת הנכס, כדי להבטיח את ההישארות של הדיירים בנכסים. רצינו לקנות את הדירה הנוכחית שאנחנו גרים בה מזה 28 שנים, אבל לא הצלחנו מכיוון שהעמידר דרשה שאם אנחנו רוצים לקנות את הדירה הזו, אנחנו צריכים לקנות את כל הבניין, שזה 3 קומות. פתרון אפשרי לנכסי נפקדים בחיפה, כמו בדירה בסמך מתגוררת, יכול להיות בעזרת ארגון חברתי, שיקנה את הבניין כולו,
במקום המשקיע הפרטי שהיום מחפש את הרווח שלו לעתיד. במקרה כזה, הארגון החברתי ימכור חלק מהדירות לתושבי המקום במחיר מסובסד, ואת החלק הנותר ימכור או יזכיר במחיר השוק. העירייה הציעה בהתחלה דיור בר השגה לצעירים עם תואר אקדמי. אנחנו אמרנו לעירייה, מה המטרה החברתית פה? לקדם צעירים זה טוב, אבל מה עם אוכלוסייה אחרת? אם אני הולכת ומשלמת היום 50% מערך המשכורות שלנו, אז אני אף פעם לא אמצא לתת את המענה לבן שלי הבכור כדי שהוא יוכל להיות אקדמיים. מה התועלת היא ללכת ולהביא אקדמיים מחוץ לעיר לפני שהוא פותר את הבעיה שיש בתוך העיר עצמה? היום מדברים על דיור בר השגה כאשר העירייה אומרת אנחנו נדאג שבכל פרויקט בנייה יוקדש 20% לדיור בר השגה והציבה איזה שהם קריטריונים שאותנו העמידו על הרגליים. הוא בן 45 ויש לו 3-4 ילדים של צעירים והוא רואה שהוא לא יכול להמשיך לחיות בירושלים, אז כל מה שנותר לו לעשות זה לקחת את הילדים שלו ולעבור לעיר אחרת. אין בכלל התייחסות לצרכים החברתיים, כמו למשל תמיל חברתי. אנחנו רוצים שגם למשפחות עם הכנסה בינונית ונמוכה תינתן האפשרות להתגורר בשכונות יותר מבוססות וליהנות מהשירותים המשופרים שיש בשכונות האלה. הקואליציה פועלת באמצעות כלים מגוונים, בין היתר באמצעות כלים משפטיים, תכנוניים, באמצעות הסברה ציבורית, באמצעות פעילות מול מקבלי החלטות, ובין היתר אנחנו מקדמים הצעת חוק בנושא. אנחנו נראה לקהילה שאנחנו מסוגלים להביא את הפתרון בעצמנו לטובת הקהילה. הסטודנטים שיגורו פה יכול לעגול מאוד מאוד לעזור לתושבים. שפת הדיבור תהיה אחרת לגמרי. הכל יהיה לסופה. טירת כרמל מייצגת ערים נוספות, ערי פריפריה נוספות, ערי פיתוח לשעבר. אחר כך בעצם מה שיקרה, אם אנחנו נצליח בזה, יקרה אפקט הדומינו. יעקב אמר לי, סבלנות, עד מעט תהיה לך פה מעלית. אמרתי לו, הלוואי, מהפה שלך לא עולה.